ערב טוב לכולם. אנחנו בשיעור הזה נדבר על שני נושאים חשובים מאוד. דבר ראשון, ראיתי שפנו אל האנשים, אמרו לי שדניאל שלמה בוריסוב מדבר נגד תפילין וטוען שתפילין זה עבודה זרה, מדבר נגד התורה שבעל פה. והיות שאני הייתי, דניאל שלמה בוריסוב הזמין אותי אז לחוות הגאולה שלו לתת כמה שיעורי תורה, ואחר כך, אחרי שהוא עבר משם וחווה פונתה, הוא עבר לגור איפשהו ביער, אז הגעתי אליו כדי באמת לעשות לו שלום בית עם חבר שהוא חשד בו, ואיפשהו גם עזרנו לו פחות או יותר שאשתו שהגיעה לחודש התשיעי להריונה שלא תלד במקום שלא ראוי, והשתדלנו לעזור כדי למצוא מקום טוב כדי שהיא תוכל ללדת בנחת ומיילדת. אז מכיוון שהוא בא ועבר לגור לידי תקופה וגם התפלל לצידי בבית הכנסת, והנה אחר כך אחרי תקופה הוא עזב אותנו ועזב את היישוב והלך לדרכו, ועבר זמן, והנה פתאום אני שומע שהוא מתחיל לדבר נגד תורה שבעל פה, ולא מבעיה פנימיות התורה שבעל פה שזה תורת הקבלה, אלא גם חיצוניות התורה שבעל פה, וגם לאחרונה התחיל לדבר על זה שבכלל יש רק 5 חומשי תורה ורק אליהם הוא חוזר, ומשיח בן דוד ומשיח בן יוסף זה בכלל הדרך הלא נכונה, זה אנשים שבכלל הולכים אחרי אדם ורק הקדוש ברוך הוא, הוא המלך ורק אותו אני מבקש, ומשיח בן יוסף ומשיח בן דוד זה עדיין תחת החטא של לבקש מלך. והמשיך הלאה, נגיע למחוזות לא טובים. אז קודם כל אני רוצה למחות בדניאל שלמה בוריסוב, בציבור על כל מה שהוא עושה, כי לדעתי הוא מחטיא את הרבים, הוא לא מזכה את הרבים, ופונה לציבור ואומר שלא לשמוע אותו, כי אסור לשמוע אותו, כי בסופו של דבר הוא פנה מהדרך, הוא בעל תשובה לא מודרך, שכשהיו לו שאלות אז, כשהוא היה צמוד אליי, אז הוא שאל שאלות, הגיע אליי הביתה, עניתי לו על השאלות באמונה, אבל לפני שאני יצא למחות, החלטתי קודם כל לא למהר למחות בו, אלא פשוט קראתי לו להגיע אליי הביתה. הוא הגיע אליי לפני כשבוע, יחד עם עוד אדם שהוא לא קרוי בכלל להגיע, אדם בלי כיפה, נראה עם חזות חילונית לחלוטין, ותוך כדי שיחה התברר שהאדם שהתלווה אליו היה אדם שלא מאמין לא בדברי הנביאים וגם לא מאמין שתורה מן השמיים, כי בסופו של דבר הוא טוען שכל ראיה שהבאתי לו מתוך ספר התורה, הוא טען זה טוב, יד אדם נשלחה בספר התורה בעצמו. אז כך שאמור לי מי החברים שלך, אמר לך מי אתה, בסופו של דבר אנחנו ניסינו לקרב אותו, אבל אחרי שהוא התרחק והתרחק והתרחק והגיע איפשהו למחוזות לא טובים, אז אני כן מוחה בדניאל שלמה בוריסוב ואומר לציבור שאין לי שום קשר אליו כרגע, ולא בטח לא לדעותיו, ואסור לשמוע אותו לדעתי. ניתן דוגמה קטנה. בשיעור האחרון שהוא דיבר, הוא דיבר נגד דוד המלך ונגד שלמה המלך, שירבה לו נשים וכו' וכו', ואמר שבעצם מלכי ישראל החטיאו את ישראל בבעל ובמולך, ולא ללכת בדרכי המלכים שהחטיאו את ישראל, ושם את כל המלכים באחד מחטא, וכמובן לא משיח בן דוד, לא משיח בן יוסף, זה דבר שהוא לדעתו פסול, רק הקדוש ברוך הוא וכו'. אז מעבר לזה שבאמת דניאל שלמה בוריסוב והחברים שלו שסבורים שדוד המלך לא ראוי ושלמה המלך לא ראוי ואין ללכת אחריהם, הם דמויות שליליות,
נסתכל לרגע על מה בעצם מי שכופר בדוד המלך או במלכות בית דוד או במשיח בן דוד, לאן זה מגיע. אני אומר לכם רק את התוצאה. התוצאה היא בסופו של דבר זה לא רק לכפור במשיח בן דוד, זה לכפור ב-13 עיקרים של התורה הקדושה. הרמב״ם בעצמו מביא את 3 העיקרים של התורה הקדושה, ואחד מהעיקרים שלו זה כמובן להאמין ב... ישלח לקץ ימין משיחנו לבדות מחכה קץ ישועתו. כן, הקדוש ברוך הוא ישלח בקץ הימים את משיח, משיחנו, משיח בן דוד, לבדות מחכה קץ ישועתו. חוץ מזה, תורת אמת נתן לעמואל על יד נביאו נאמן ביתו, לא יחליף האל ולא אמיר דתו לעולמים לזולתו. זאת אומרת שהתורה היא תורה מן השמיים ולא נשלחה יד אדם בתורת משה, אלא ישלמה לתורת השם תמימה משיבת נפש. אם אנחנו נסתכל לרגע מה כתוב בתורה, אנחנו נראה שהתורה מחייבת אותנו, מחייבת אותנו להאמין לדברי הנביאים. ומכיוון שהיא מחייבת אותנו להאמין לדברי הנביאים, מי שלא מאמין לדברי הנביאים, נביא האמת, שמופיעים בתנ״ך, זה יחזקאל, ירמיה, ישעיה, מיכה, נמצא שהוא בעצם לא מאמין לתורה, לא מאמין לציווי בתורה. בואו נסתכל רגע לציווי בתורה. הציווי בתורה הוא כזה, בספר דברים, פרשת שופטים, פרק י"ח, פסוק י"ח, נביא אקים להם מקרב אחיהם כמוך, ונתתי דבריי בפיו, ודיבר עליהם את כל אשר עצבנו, והיה האיש אשר לא ישמע אל דברי, אשר ידבר בשמי, אנוכי אדרוש מאמו. זאת אומרת, כאן יש פה הזהרה שהקדוש ברוך הוא אומר, מי שלא ישמע לדברי הנביא, כן, אני אדרוש ממנו. אז זה דברי התורה, בחמישה חומשי תורה, בביג פייב, בחמישה ספרים, כן, ספר דברים. אבל, אוקיי, אז אם זה כך, אז בואו נראה מה אומרים הנביאים. קודם כל נתחיל, אפילו לא בדברי הנביאים, אפילו בואו נלך למהלך אחר. אמר רבי שמעון בן מנסיה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אין ישראל רואים סימן גאולה, אלא אם כן מבקשים 3 דברים, מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובית המקדש. אז טוב, אז יכול לבוא דניאל שלמה בוריסו וחברה, ויגיד, טוב, זה רבי שמעון בן מנסיה, נו, זה רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו הרי לא מאמינים לדברי הגמרא והתלמוד, אז זה לא תורה שבעל פה, זה הרי בני אדם כתבו, זה בני אנוש כתבו, הוא לא מבין שזו תורה שבעל פה, שגם כן ניתנה במעמד הר סיני, ולכן הוא בא ומכחיש את התורה שבעל פה. אז אם כן, מה הבעיה להכחיש את רבי שמעון בר יוחאי ואת רבי שמעון בן מנסיה, שאומרים שאין ישראל רואים סימן גאולה, אלא אם כן מבקשים 3 דברים, מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובית המקדש. אז לכן הוא יכול לדבר נגד מלכות בית דוד. בתפילת העמידה, תקנו לו אנשי כנסת הגדולה לומר, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנות תרום בישועתך, כי לישועתך קיווינו וציפינו כל היום, ברוך אתה השם, מצמיח קרן ישועה. אז כבר אנשי כנסת הגדולה שתקנו לנו את התפילות, הסבירו לנו שבעצם התקווה והתקווה לישועה היא דרך צמח דוד עבדך, שאותו אנחנו מתפעלים שמהרה תצמיח, וזאת תקוותם של עם ישראל לדורותיהם. הרמב״ם ב-13 עיקרים, כפי שאמרתי, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לעמואל על יד נביאו נאמן ביתו, לא יחליף האל ולא אמיר דתו לעולמים, ישלח לקץ ימים משיחנו לבדות מחכה קץ ישועתו. ולכן לפי פסק הרמב״ם בהקדמה לפירוש המשניות, כל החולק על בית דוד ועל בית שלמה כחולק על השכינה. איך הגיע הרמב״ם למסקנה הזאת? הרמב״ם תחומו זה הפסיקה, והנה הפוסק הגדול הרמב״ם מסביר לנו שמי שחולק על בית דוד ועל בית שלמה כחולק על השכינה, פשוט מאוד, מכיוון שכל הנביאים בתנ״ך ניבאו על מלכות בית דוד. בואו נראה לרגע את הנביאים. נביא ישעי פרק י"א, ויצא חוטר מגזע ישעי ונצר משורשיו יפרה, ונחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אלוהים, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא משמע אוזניו יוכיח, כי ברוח השם אשר בקרבו, ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי הארץ, והצדק לזור מותניו, ואמונה זור חלציו, וכו' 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 וכו'. כן, וכארץ בשבט פיו, ברוח שפתיו ימית רשע, נבואה של הנביא ישעיה,
אנחנו מצווים לשם על הנביא ישעיה. הנביא ישעיה מנבא לנו על משיח בן דוד, חוטר מגזע ישי, נצר משורשיו יפרה, שעתיד לבוא באחרית הימים, והוא ישפוט ויתקן כן, בתקופה שלו, וגר זאב עם כבש, ונמיר עם גדיר בץ, ואריה כבקר יאכל תבן, ולא יסעוד גוי חרב, וכו' וכו'. גאולה שלמה. אז אנחנו מחויבים לשם על הנביא ישעיה, אבל גם לנביא מיכה בפרק ה' פסוק א', ואתה בית לחם אפרתה, צעיר להיות מאלפי יהודה, ממך לייצא מושל בישראל. אז הנביא מיכה פרק ה' פסוק א', הנביא חזקאל בפרק למד ז' פסוק כ"ה עד כ"ח, וכתוב שם, וישבו על הארץ אשר נתתי להבדיל ליעקב, אשר ישבו באבותיכם, וישבו עליה המה ובניהם ובני בניהם עד עולם, ודוד עבדי נשיא להם לעולם, וקראתי להם ברית שלום, ברית עולם, יהיה אותם, ונתתי והרבתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם, והמשכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והם היו לי לעם, וידעו הגויים כי אני אדוני מקדש את ישראל בהיות מקדשי בתוכם לעולם. הנביא יחזקאל הזה, ודוד עבדי נשיא להם לעולם. עוד פרק במקור אחר ביחזקאל ל"ז, פסוק כ"ד, ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד יהיה לכולם, ובמשפטי ילכו וחוקותי ישמרו ועשו אותם. אנחנו רואים פה, ועבדי דוד מלך עליהם, רואה אחד יהיה לכולם, ומשפטי ילכו וחוקותי ישמרו ועשו אותם, ומדובר על אחרית הימים. אז הנביאים יחזקאל, מיכה, ישעיה, ובואו נראה את הנביא ירמיה, הנביא ירמיה בפרק למד, פסוק ת', ועבדו את אדוני אלוהיהם ואת דוד מלכם אשר הקים להם. לא הקים להם, אלא הקים להם, הרי מדובר על הנביא ירמיה, הנביא ירמיה חי אחרי דוד המלך. בתקופה מאוחרת יותר, הוא גם ניבא את החורבן, ולמעשה דוד המלך עוד לא בנה את בית המקדש הראשון, אלא רק שלמה בנו, אחריו בנה את בית המקדש. והוא מדבר על דוד אשר יקים להם, ודוד עבדי, כן, ועבדו את השם אלוהיהם באחרית הימים, ודוד מלכם אשר אקים להם. גם בירמיה, פרק כ"ג, פסוק ה', הנה ימים באים נאום אדוני, והקימותי לדוד צמח צדיק, ומלך מלך והשכיל, ועשה משפט וצדקה בארץ, ובימיו תיוושע יהודה, וישראל ישכון לבטח, וזה שמו אשר קראו השם, צדקנו. משיח, צדקנו. נמצא שגם הנביא ירמיה אומר את אותם דברים. אבל אז למעשה, אנחנו רואים מתוך התורה, מספר דברים, שאנוכי ידרוש מאימו למי שלא נשמע לדברי הנביא. ויש לנו נביאים, הנביאים שעמדו בקריטריונים של התורה שבכתב, והם נביאי אמת. ולכן אנחנו מצווים על פי התורה להישמע להם. והם מנבאים על מלכות בית דוד ועל משיח בן דוד ובאחרית הימים. והנה בא דניאל שלמה בוריסו וחבריו למחוק את מלכות בית דוד. לא, כולנו משיחים, כל אחד משיח. זה מזכיר את קורח. כולנו, עם ישראל, כולנו, כל השם, כולנו קדושים. תלית שכולה תכלת. כשבא קורח ותופס את צד המחלוקת לחלוק על משה רבנו. כל העם, כולם היו במעמד הר סיני, כולנו קדושים, ולמה תתנסו על קהל השם, אומר קורח למשה רבנו. באים חבריו של בוריסוב, שחבר לצערי לאנשים לא טובים, בתקופה האחרונה, אנשים שפשוט לא מאמינים לתורה שבכתב ולא בדברי הנביאים, יד השם נשלחה בתוך הספר התורה עצמו וספר אנושי, ולכן כל ראיה שנביא מספר התורה, טוב, זה כנראה את זה כתבו בני אדם. אז אין ראיה מאנוכי ידרוש מאימו, לפי שיטתו, כן? אבל למעשה, ברגע שאין לך מלכות בית דוד, אין לך משיח בן דוד, אין לך את אחד מ-13 עיקרים שכותב הרמב״ם, יצאת מכלל ישראל. למעשה מה שקורה זה שאתה חולק לא רק על השכינה, כמו שאומר הרמב״ם, מי שחולק על שלמה ודוד כחולק על השכינה, כמו שהוא כותב בהקדמה לספר המשניות, אלא יוצא שאתה חולק על הנביאים, ואלא אתה חולק גם כן על התורה שבכתב. גם כמובן שחולק על הסנהדרין, זה כבר לא שאלה, כי בברכות ההפטרה
מה כתבו לנו חז"ל, איך אנחנו מברכים אחרי הפטרה. הרי בוא נזכור שאת ההפטרות כתבו עוד בתקופת אנטיוכוס, כשהיו גזרות על עם ישראל, אנטיוכוס אפיפנס הרביעי, כשלא נתנו ליהודים וציבו חיילים יוונים שלא לקרוא בתורה, אז הם קראו בהפטרה דברים שהם דומים כמין העניין שהיה בתורה. אז זה ההפטרה. ואז תקנו אנשי כנסת הגדולה ותקנו הסנהדרין, למעשה שמחנו השם אלוקנו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא יושב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד, ברוך אתה השם מגן דוד. זה מה שתקנו לנו הסנהדרין. אז כמובן שמי שלא למד ומי שהגיע עם רקע של בעל תשובה וסחף את המידות, המידות הגאווה והתחרות מהעולם החילוני ולא עבד על המידות, אז התורה נהפכת להיות סם המוות. כי בסופו של דבר זכה סם חיים, לא זכה סם המוות. כי צריך לעבוד על המידות, צריך להיכנס בענווה לתוך התורה, צריך ללמוד להתבטל לגדולי ישראל, וללמוד את התורה כמו שצריך כדי קבאי וכדי קיות, ולא להתעלם מכל הפסוקים ומכל הנביאים, כי בסופו של דבר אתה מכחיש את התורה בעצמה, אז גם חמישה חומשי התורה אין לך. אז יופי שאדם יכול מאוד להתלבש לפני הציבור ולראות כאילו איזה איש עתיק שהגיע מהעולמות, העולמות ימי קדם, כדי לראות כמו משה רבנו, ולומר לא, אני חוזר לימי משה רבנו, והשם ישמור, מה שיוצא איזה תקלה קצת מזה, חילול השם ממש. גם שלמה המלך, כשבאים, נכון ששלמה המלך הרבה לו נשים, אבל לדבר על שלמה המלך כמו שאתה מדבר כאחד האדם, כאילו זה מישהו שהגיע ממשרד החינוך, אתה מסתכל עליו בגובה העיניים, ואתה מדבר עליו כאילו, טוב, הוא הרבה לו נשים, הוא הרבה לו סוסים, הרבה לו כסף וזהב, התורה אמרה לו, אז כבר מתחו, כבר הגמרא מתחת ביקורת על שלמה המלך. לא אתה צריך, ואתה הרי לא מקבל דברי הגמרא, אז אתה מותח ביקורת על שלמה המלך. אבל למעשה גם משה רבנו חטא. וגם דוד המלך חטא, וגם כל גדולי ישראל, כאילו מי, אהרון לא חטא? בוא נחזור למשה רבנו. משה רבנו לא הכה את הסלע, במקום לדבר על הסלע, ולא נכנס לארץ ישראל. אז התורה, היא לא מסתירה את הכשלים, גם של מנהיגי האומה, כי היא תורת אמת. אנחנו לא, זה לא הקוריאן שמסתיר שמוחמד הוא מושלם, וזה לא הברית החדשה שישו הוא אלוהים, הוא מושלם, והוא לא, לא, לא. התורה באה ואומרת, דוברת אמת. היא מעמידה את, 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 את חטאו של אהרון, ואת חטאו של משה רבנו, ואת חטאי הגדולים, עם כל הצדיקות שלהם. וגם שלמה המלך שחטא, זה לא אומר שהוא פסול, זה לא אומר שאפשר לחלוק על שלמה המלך ועל מלכות בית דוד. ובואו נסתכל לרגע מה אומרים הנביאים על שלמה המלך. במלכים פרק א', מלכים א', פרק ב', פסוק י' ב', אומר הקדוש ברוך הוא לשלמה המלך, שבוריסוב, דניאל שלמה בוריסוב ידבר עם הקדוש ברוך הוא, כמו ששלמה המלך מדבר, שיפסל אותו. אבל הוא עדיין לא מדבר, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. והנה זה, תשמעו מה שהקדוש ברוך הוא אומר לשלמה המלך. הנה עשיתי כדבריך. הנה נתתי לך לב חכם ונבון, אשר כמוך לא היה לפניך, ואחריך לא יקום כמוך. שלמה המלך. בדברי הימים, א', פרק כ"ב ב' פסוק י', אומר הקדוש ברוך הוא יבנה בית לשמי, והוא יהיה לי לבן ואני אהיה לו לאב, והכינותי כיסא מלכותו על ישראל עד עולם. אז לסתור את דברי הימים, לסתור את מלכים, לסתור את הנביא ישעיה, את הנביא ירמיה, את הנביא יחזקאל, את כל הנביאים, את התורה בספר דברים פרק י"ח פסוק י"ח של אנוכי אדרוש מעמו,
כלומר, אין מלכות בית דוד, לא ללכת אחרי המלכות, לא, רק הקדוש ברוך הוא, מי שאומר רק הקדוש ברוך הוא, וחולק על משיח בן דוד, הרי זה כפר באחד מ-13 עיקרים של התורה הקדושה, לא מאמין בביאת המשיח, אלא כולנו משיחים, כן, ומתנשא על, בעצם בא וטוען על מלכות בית דוד, ומתנשא עליה בדיוק כמו שכוח מתנשא על משה רבנו, ובעצם בא ומבטל את האמונה ואת התקווה במשיח שכתבו לנו חזל והסנדרין, משה כנסת הגדולה, בתפילות וכו'. בכלל, צריך להסתכל לרגע על תהילים פייטט כדי להבין איזה, מה קרה שם, תהילים פייטט. אז בואו נסתכל לרגע על תהילים פייטט. והעניין הוא שכשאני אמרתי לחבר של בוריסוב שהגיע אליי, האורח הלא קרוא בכלל, שבספר תהילים כתוב, נשבע השם לדוד, אמת לא ישוב ממנה, אחת נשבעתי בקודשים לדוד החזב, הקדוש ברוך הוא נשבע לדוד המלך, שכיסו יקון העולם ועד. אז אמר לי, טוב, מי אמר שזה נכון? זה דוד המלך כותב. אז סליחה, ספר תהילים לא מקובל עליו, כי דוד המלך רק כתב את זה. אז הוא לא יכול להעיד על עצמו, נכון? אבל הנה כל הנביאים מעידים עליו, והנה התורה אומרת לך להישמע לדברי הנביא, אז הנה יוצא שאתה כופר גם בדברי הנביאים וגם בתורה, וגם לא מאמין לדוד המלך. אז למעשה בואו נסתכל רגע על תהילים פייטט, מה יש בתהילים פייטט. משכיל לאיתן האזרחי, חסדי אדוני, עולם עשיר על הדור ודור, הודיע אמונתך בפי. כי אמרתי עולם חסד יבנה, שמיים תיקון אמונתך בהם. קראתי ברית לבחירי, נשבעתי לדוד עבדי. עד עולם אכין זרעך, ובניתי לדור ודור כיסך סלע. כמובן שהספר ממשיך הלאה, אבל אם אני ממשיך לכיוון לכיוון של פסוק כף, באותו פרק, אז דיברת בחזון לחסידיך, ואת אומר, שיביתי עזר על גיבור, הרימותי בחור מעם, מצאתי דוד עבדי, בשמן קודשי משכתיו, אשר ידיתי כהן עמו, אב זרועי תאמצנו, לא יסי אויב בו, ובן עוולה לא יעננו, וקטותי מפניו צרב, ומשנאיו אגוף, ואמונתי וחסדי מאמו, ובשמי תרום קרנו, ושמתי בים ידו ובנערות ימינו, והוא יקראני אבי, אתה, אלי וצור ישועתי, אף אני בכור אתנהו עליון המלכי ארץ, לעולם אשמור לו חסדי, ובריתי נאמנת לו, ושמתי לעד זרעו וכיסאו כימי שמיים. אז הנה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו, נשבע השם לדוד, שבועה שבכלל, כן, מבהילה למי ש... וחסדי לא אפר מאמו, ולא אשקר באמונתי, לא אחלל בריתי, מוצא שפתי לא אשנה, אחת נשבעתי בקודשי לדוד החזב, זרוע לעולם יהיה, וכיסו כשמש נגדי, כירח יקון עולם ועד, בשחק נאמן סלע. אז את זה כותב דוד המלך, אז החבר של בוריסוב לא מקבל את זה, זה דוד המלך כותב, מה זה, כאילו מה, אז הוא כותב את זה על עצמו, אבל מה קורה עם כל הנביאים שכתבו את זה, שהתנבאו על משיח בן דוד שיגיע באחרית הימים, ואיך בוריסוב הלך אחרי אותם אנשים נפסדים, חסרי ידע, בורים ועמי ארצות. כן, ככה זה כשבעצם לא לומדים תורה כמו שצריך, והולכים וחוברים לאנשים לא טובים. אז זה מה שקורה. יש עוד פסוק אחר, ספר תהילים, אבל תהילים פייטט. בואו נסתכל לרגע. כן, קודם כל, יש לנו פרק שלם על שלמה המלך, פרק עין ב' לשלמה, אלוהים משפטיך למלך תן וצדקתך לבן מלך, ידין עמך בצדק וניחה במשפט. פשוט כדאי לקרוא את הספר הזה כדי להבין את ההתייחסות לשלמה המלך שהוא בן דוד. הוא בחינה של משיח בן דוד, כמו שאמר הגאון מווילנה, שלא היה חכם כמו ולא יהיה חכם כמו. ושלמה והמילים למשה,
אז למעשה שלמה המלך, אפילו יש טענה שהוא בעצם גלגולו של משה רבנו, כי שלמה למשה, לשלמה, שלמה זה אותם אותיות, כי לא היה חכם כמו ולא יהיה חכם כמו. וככה מרגון מבינה שהוא בן דוד והוא המשיח. תהילים קוף למד ב', בוא נסתכל לרגע, מה כתוב בספר תהילים קוף למד ב' על דוד המלך. קומה אדוני למנוחתך, אתה וארון עוזך, קונך אלבשו צדק וחסידיך ירננו, בעבור דוד עבדך, אל תשב פני משיחך. נשבע השם לדוד אמת לא ישוב ממנה, מפרי בטנך אשית לכיסא לך. שם אצמיח קרן לדוד, ערכתי נר למשיחי, אויביו אלביש בושת, ועליו יציץ נזרו. לא כדאי להיות אויב של דוד המלך, כי אויביו אלביש בושת, ועליו יציץ נזרו. אז אנחנו רואים, גם שלמה המלך וגם דוד המלך, לא ניתן לחלוק עליהם, וכפי שפסק הרמב״ם, כל החולק על דוד ועל שלמה, מחלוק על בית דוד ובית שלמה, כחולק על השכינה, והרי זה ברור למה. לא כל כך קשה להבין למה הרמב״ם פוסק את זה, מסיבה אחת, כי כל הנביאים ניבו, והנביאים ניבו, שהשכינה הייתה שרתה עליהם, ולמעשה הם נביאים נביאי אמת שהתאמתו בדורות עם ישראל, לדורותם לפי הכללים של התורה. ואנוכי אדרוש מאימו, למי שלא מאמין, הדברי הנביאים על משיח בן דוד. אז קודם כל, שני דברים שחידדתי אותם פה ב-13 עיקרים של התורה הקדושה, כדי שלא לצאת מכלל ישראל, זה שמשה אמת ותורתו אמת, תורת השם תמימה היא כולה. כולה, מן השמיים, אין יד אדם בתורת משה, בחמישה חומשי תורה. ממילא מחויבים אנחנו למה שכתוב בחמישה חומשי תורה, ומחויבים לשמה לדברי הנביא, אחרת הקדוש ברוך הוא ידרוש מאיתנו. מה זה ידרוש? אנחנו ידרוש מאמו, אני כבר אסתדר, אני כבר אטפל בבן אדם הזה, שלא מאמין לדברי הנביאים, שאני שלחתי ונתתי את דברי בפיו. אז מילא אנחנו רואים שמי שלא מקבל את המשיחות של דוד המלך, אז לא מקבל גם כן, לא רק את התורה שבעל פה, כבר לא מדבר על תורה שבעל פה, כבר לא מדבר על לא דברי הנביאים, וכבר לא את התורה בעצמה, אז לדון כל וחומר, שבוודאי גם לא את התורה שבעל פה, מה יש פה לדבר? עוד משהו, גם כל הנביאים הללו, אבל בעצם גם, הרי זה כופר גם בנביא שמואל. הנביא שמואל שממליך מלך, הוא ממליך על דעתו. מה פתאום? בוא נסתכל לרגע. כמו שברוך הוא אומר לשמואל, הוא אומר אדוני אל שמואל, עד מתי אתה מתאבל על שאול? ואני מאסתי ומלוך על ישראל. מלא קרנך שמן, ולך אשלחך אל ישי בית הלחמי. קדוש ברוך הוא, מיוזמתו בא לשמואל ואומר לו, קום, מה אתה מתאבל על שאול? קום, לך תמלוך מלך על ישראל. אני מאסתי את שאול, מלוך מלך על ישראל. עכשיו, מלא את קרנך השמן, אני אשלח אותך לישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך. המלך לא, צריך להבין דבר אחד, המלך, משיח בן דוד, לא בא לבלוע לעצמו את המלוכה. הוא למעשה, לא כתוב שהוא מלך לעולם ועד. לא, כתוב שהוא מלך, מלך המשיח, אבל הוא לא מלך לעולם ועד. הוא נשיא בתוכם לעולם, אבל הוא לא מלך בתוכם לעולם. מלך לעולם זה רק הקדוש ברוך הוא. משיח בן דוד לוקח, עושה שיבוד מלכויות, משעבד את המלכויות של כלו, לוקח את המלכויות מכל בני אדם, אחרי שבני אדם חטאו עם המלכויות. והתנהגו בגאווה ובשפיכות דמים ובמניפולציות ובכל החטאים האפשריים. משיח בן דוד לוקח מהם את המלכות, משעבד מלכויות. ולוקח את המלכות הזאת ומחזיר אותה לקדוש ברוך הוא, אומר, השם מלך, השם מלך, השם מלך, רק הוא המלך. יוצא שמשיח בן דוד בסך הכל בא לתקן את המלוכה. וזה חייב להיות שיהיה משיח בן דוד, מכיוון שלמעשה לא הקדוש ברוך הוא יתקן את המלוכה.
זה אנחנו, אם אנחנו חטאנו ופגענו במלוכה, במלכות השם, או אם בני אדם לא המליכו את הקדוש ברוך הוא, הרי שבני אדם צריכים לתקן ולהמליך את הקדוש ברוך הוא. משיח בן דוד מוציא מהכוח אל הפועל את הפוטנציאל של עם ישראל, ובסופו של דבר להמליך את הקדוש ברוך הוא עליהם ועל כל העולם. וזה אנחנו אומרים בסופו של דבר גם כן בעלינו לשבח. והשם למלך כל הארץ ביום ההוא השם אחד ושמו אחד. תיקון המלכות נעשה על ידי עם ישראל ככלל. מי שמוציא את מהכוח אל הפועל את הפוטנציאל הזה מתוך הברואים, כן? שזה יעלה מן, כן? מים נוגבין, שזה צריך להיות מלמטה למעלה. אנחנו צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא. לא הוא צריך להמליך את עצמו עלינו, הוא רוצה שאנחנו נמליך אותו. מלך משיח בן דוד מתעורר לתקן את המלוכה ומחזיר את עם ישראל, כמו שכותב הרמב״ם, מלכות מלכים, פרק י' הלכה ד', יקום מלך עם בית דוד, הוגה בתורה ועוסק במצווה כדוד אביו, ויקוף כל ישראל, ילך בה ולחזק בדקה וילחם מלחמות השם ויעשה ויצליח וכו'. זאת אומרת, משיח בן דוד הוא זה שמחזיר את עם ישראל בתשובה. אז אנחנו רואים פה, ואמר השם אל שמואל, עד מתי אתה מתאבל על שאול, ואני מאסתיב עם לוח על ישראל? מלא קרנך שמן, ולך אשלחך אל ישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך. ואמר שמואל, איך אלך? ושמע שאול והרגני. ואמר אדוני, עגלת בקר תיקח בידך, ואמרת לזבוח לאדוני באתי. וקראת לישי בזבח, ואנוכי הודיעך את אשר תעשה, ומשכת לי, אומר הקדוש ברוך הוא, את אשר אומר אליך. אני אבחר את המלך, ומשכת לי, אומר הקדוש ברוך הוא. והיה שמואל את אשר דיבר אדוני, ויבוא בית לחם, ויחרדו זקני העיר לקראתו, ויאמר שלום בואכם, ויאמר שלום, לזבוח להשם באתי. התקדשו ובאתם איתי בזבח, ויקדש את ישי ואת בניו, ויקרא להם לזבח. ויהי בבואם, וירא את אליאב, כן, האח הגדול של דוד המלך, ואומר, אך נגד השם משיחו, הוא ראה אותו, הוא ראה את גבה קומתו, יפה תואר. ואומר אדוני אל שמואל, אל תבט אל מראהו ואל גובה קומתו, כי מאסתירו, כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אז הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, את מי למלוך? הוא אומר לו, אתה מסתכל על אליאב, אליאב, אוקיי, גבה קומתו, יש לו עיניים ירוקות, הוא שיער בלונדיני, איזה חתיך. אבל, סליחה, האדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. לא, לא, אני מאסתיר. למי הוא אומר את זה? לנביא. איך נקרא הנביא הזה? שמואל, הוא נקרא הרואה. הרואה לא רואה את מה שרואה הקדוש ברוך הוא. השם יראה ללבב. וכאן, הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, אדם יראה לעיניים, אומר את זה אליו, השם יראה ללבב, ואני אגיד לך את מי אני רוצה לבחור לי למלך, שהוא יהיה הנציג גלי אדמות של מלכות השם בעולם, שהוא יבצע את התיקון, הוא הראוי. ויקרא ישי אל אבינדב, ויעבירהו לפני שמואל, ואומר גם בזה לא בחר השם, ויעביר ישי שמה, ויאמר גם בזה לא בחר השם, ויאמר ישי שבעת בניו לפני שמואל, ויאמר שמואל אל ישי לא בחר השם באלה, ויאמר שמואל אל ישי התמו הנערים? בא שמואל ואומר לישי, מה הוא העביר כאילו את כל הבנים שהיו לפניהם בזבח, אומר לו, מה התמו הנערים? ויאמר עוד שער הקטן והנה רואה בצון, ויאמר שמואל אל ישי שילחה וכחהו, כי לא נסוב עד בואו פה, אני לא הולך עד שהוא יגיע לכאן. וישלח ויביאו, והוא אדמונים יפה עיניים וטוב רואי, ויאמר אדוני קום משחהו כי זה הוא. ויקח שמואל את קרן השמן וימשך אותו בקרב אחיו, ותצלח רוח אדוני על דוד, ויאמר הוא, כן, ומעלה, והיה קם שמואל וילך הרמתה. אנחנו רואים שמי שבחר בדוד זה הקדוש ברוך הוא, נמשך בשמן, קרן השמן, ולמעשה צריך להבין ששמואל, מה שהוא ראה זה שכשהוא לוקח את קרן השמן והוא שם אותו על הראש של מישהו, אז הקרן שמן, השמן צריך לבד מאליו, כשזה משיח השם האמיתי, לבד למשוך את הראוי. והנה פתאום הוא רואה שהקרן השמן לא נמשך, לא על שיבת בניו של ישי בית הלחמי, אז הוא אומר לו, תמו הנערים? הוא אומר לו, כן, יש עוד איזה אחד שם שאנחנו חושדים אותו במזרות, ואז הוא קורא לדוד, שולח להביא אותו,
ושמואל אומר, אנחנו לא הולכים מפה, עד שהוא יגיע לפה, כי הקדוש ברוך הוא שלח אותי למלוך מלך לבניך, ואני משאול אותך, תמו הנערים, אתה אומר לי, תמו הנערים? לא, חייב להיות אחד שהוא מלך. ורק כשמגיע דוד המלך, שהוא אדמוני עם יפה עיניים, כבר שמן, קרן השמן לבד משך אותו, שם אותו רק על ראשו, וכבר הוא יודע למעשה, הקדוש ברוך הוא אפילו בא ואומר לו, הוא גם אומר לו מפורש, אומר לו, ואומר השם, קום שחרר כי זהו. אז מראות הקדוש ברוך הוא, לא ניתן לחלוק על, על, על דוד המלך, ועל מלכות בית דוד, ועל משיח בן דוד, וזה עיקר מעיקרי האמונה, ובוודאי, שאני התפלאתי מאוד, זה כשהגיע אליי דניאל שלו בוריס אבי עם החבר שלו, שרק כשהתחלתי לדבר על דוד המלך, פתאום הוא התפרץ, דוד המלך, אני לא יכול לסבול את זה, ואז הוא קם. ודווקא בעניין דוד, לכן אני בחרתי את ההרצאה הזאת, למקד אותה, כיוון שראיתי אחר כך שבהרצאה של דניאל שלמה בוריסוב, הוא באמת נמשך אחריו, והלך אחריו לומר, לא, כולנו משיחים, לא משיח אדם, לא זה, הוא לא הבין את הרעיון של משיחות, שצריך לעורר את העם, וצריך לקום מתוך העם, ומשיח בן דוד הוא זה שמעורר את התשובה, מעורר את העם לתשובה, לשוב אל השם ולהתחבר בצורה נכונה, וזה התפקיד של משיח בן דוד, להשיב את עם ישראל בתשובה לקדוש ברוך הוא, כמו שפוסק הרמב"ם מהלכות מלכים פרק י"א הלכה ד'. אז כאן אני מסיים את המחאה שלי, אני אומר, רבותיי, מי ששמע אותי כרגע, אני מבקש, אני אומר עוד פעם, נתתי את ההזדמנות, לא מיהרתי לצאת ברש גלי, אבל אחרי שהיינו חברים, דיברנו בענייני קונספירציות, הנתק שהיה נתק של כמעט שנה, והנה פתאום אני רואה שאחרי שהוא התרחק, הוא פתאום חבר לכל מיני אנשים, שפתאום הוא קם והתחיל לכפור, לא רק בתורה שבעל פה, ופנימיותה וחיצוניותה, כבר לא מדובר רק על ספר הזוהר, כבר מדובר על כל התורה שבעל פה, וגם על דברי הנביאים, ועל המלאכים, ובכלל שמעתי ממנו גם על החגים, המצאנו את החגים, לא יודע ממי הוא שמע את זה, כנראה מכל מיני אנשים שהגיעו מאתיופיה, אז ישנם קבוצה של אנשים בתוך הקהילה האתיופית, שהם כופרים בחנוכה וכופרים בפורים, אבל צריך להבין דבר אחד, הקהילה האתיופית זה שבט דן, ועשרת השבטים גלו באמצע בית ראשון, ובאמת הם לא חזרו לבית שני, והם גם לא היו בתקופה של תקופת המגילה, מגילת אסתר, שבין בית ראשון לבית שני, אז הם לא היו בתקופת המגילה, והם לא היו בתקופת המכבים, וכשהיוונים באו ותימו את בית המקדש, והמכבים בסופו של נלחמו וניצחו, אז הם חושבים שבאמת האירופאים המציאו את החגים האלה, כפי שהם טוענים, וכך שמעתי גם כן מדניאל שלמה בוריסוב, וחבל, חבל. בזה תמה ונשלמה המחאה שלי, אני מקווה שהציבור ששומע אותי ידע להיזהר, כי יש הרבה בעלי תשובה שפשוט מאוד לא מודרכים, לא מלומדים, הם מתחפשים למלומדים ולחכמים, ומדברים בשם התורה, כשהיה צריך באמת, צריכים לשבת איזה, לפחות איזה 10-20 שנה כדי ללמוד, כדי לדעת, להיות קצת יותר ענוותנים וקצת יותר לקבל ללמוד, כדי לדעת איך ללמוד ולדעת לשמור על לשונם. עד כאן.